שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שהכרנו פעולות בין תתי מרחבים, אנחנו מוכנים להמשיך ללמוד עוד כמה מושגים שקשורים למרחבים וקטוריים. והנה אחד המושגים הבסיסיים שנרצה ללמוד, צירופים לינאריים. בואו נצא לדרך. הנה ההגדרה, יש לי v מרחב וקטורי מעל שדה f, ויש לי s, שזה v1 v 2 עד vk, קבוצה של k וקטורים במרחב. וקטור w ב-v נקרא צירוף לינארי או קומבינציה לינארית של הוקטורים ב-s, כלומר מתי אנחנו נאמר ש-w הוא צירוף לינארי או קומבינציה לינארית שלהם? אם קיימים סקלארים, alpha 1, alpha 2, alpha k ב-f, כך ש-w שווה alpha 1 v1 ועוד alpha 2 v2 ועוד כך עד alpha k vk. במילים אחרות, אני מסוגלת לכתוב את W באמצעות V1 עד VK. מה זה אומר לכתוב את W באמצעות V1 עד VK? כשאני משתמשת בפעולות היחידות שאני יודעת לעשות במרחב וקטורי. לכפול בסקלרים ולחבר. אז אומרים ש-W הוא צירוף לינארי של V1 עד VK. בואו נראה דוגמאות. הנה הדוגמה הראשונה. ניקח את V להיות R4. וניקח את s להיות v1, 1, 1, 0, 0, v2, 0, 0, 1, 2. לקחנו שני וקטורים, K okay? שווה לשניים. מכל אינסוף הוקטורים ב-r4, ב-s לקחתי רק שניים. ובואו נכתוב את w, שהוא 3, 3, מינוס 2, מינוס 4, כצירוף לינארי של הוקטורים ב-s. איך אנחנו עושים את זה? אני בטוחה שגם אתם יכולים לנחש. שלוש שלוש מינוס שתיים מינוס ארבע יהיה שווה, שלוש פעמים אחד אחד אפס אפס, כי זה ייתן לי שלוש שלוש אפס אפס, ועוד מינוס פעמיים הוקטור אפס אפס אחד שתיים. ואז יש לי שלוש ועוד אפס זה שלוש, שלוש ועוד אפס זה שלוש, אפס מינוס שתיים זה מינוס שתיים, ואפס מינוס ארבע זה מינוס ארבע. זה היה ממש פשוט. אתה שואל מה קורה אם נרצה לכתוב את 1,1,1,1 באמצעותם, אני מניחה שגם אתם שמים לב שלא נוכל לעשות את זה. כי ברגע שאנחנו לוקחים את הוקטור הראשון פעם אחת לקבלת 1,1, הוקטור השני, לא משנה כמה פעמים תיקחו אותו, תמיד הרכיב הרביעי יהיה פי שתיים מהרכיב הראשון. ולכן לא נוכל לקבל את הוקטור 1,1,1,1. אז לא כל דבר אפשר לקבל כצירוף לינארי של v1 ו-2 שבחרנו. בואו נראה דוגמה נוספת. נשאר עם v להיות r4 ועכשיו ניקח את s להיות הקבוצה הבאה v1, v2, v3 זה שלושת הוקטורים שכתובים פה 1, 2, 3, 1, 4, 5, 6, 1, 7, 8, 9, 1. עכשיו יש לנו שלושה וקטורים אחרים ב-r4 ואנחנו ננסה לכתוב וקטורים באמצעותם. נכתוב את w שהוא 1, מינוס 1, מינוס 3, מינוס 2 כצירוף לינארי של v1, v2, v3. אז אנחנו צריכים לכתוב 1 מינוס 1 מינוס 3 מינוס 2 באמצעות שלושת אלה, אבל הפעם אני לא יכולה לנחש, זה יהיה קצת קשה לנחש את התשובה. נכון, זה באמת קשה. אז מה נעשה? נחפש סקלרים שאלפא 1 כפול הראשון ועוד אלפא 2 כפול השני ועוד אלפא 3 כפול השלישי, ייתן לנו את ה-W שאנחנו רוצים. את הסקלרים האלה נצטרך למצוא. איך נעשה את זה? אנחנו פשוט נשווה את הרכיבים של הוקטור ונקבל מערכת משוואות. הנה המערכת שאנחנו מקבלים. אלפא 1 ועוד 4 אלפא 2 ועוד 7 אלפא 3 צריך להיות שווה ל-1. 2 אלפא 1 ועוד 5 אלפא 2 ועוד 8 אלפא 3 יהיה שווה ל 1. וכך ממשיכים ומקבלים מערכת משוואות ליניארית אי הומוגנית. רגע, אבל את זה כבר למדנו לפתור, אנחנו יודעים מה מצפה לנו, כשפותרים מערכות כאלה אפשר לקבל אחד משלושה, או פתרון יחיד, או אינסוף פתרונות, או שלא יהיה פתרון בכלל. אז אם אני מקבלת מערכת משוואות לינארית היא הומוגנית, מה המשמעות של הפתרון בהקשר של השאלה שלי? אם יהיה פתרון יחיד, מה המשמעות? המשמעות היא שאפשר לקבל צירוף לינארי יחיד, כלומר תהיה דרך אחת ויחידה לכתוב את w כצירוף לינארי של v1 ו-2 ו-3. ואם נקבל אינסוף פתרונות מה זה אומר? שיש לי אינסוף דרכים לכתוב את, v1, את w באמצעות v1 ו-2 ו-3. ואם נקבל שאין פתרון בכלל זה אומר ש-w הוא לא צירוף לינארי של v1 ו-2 ו-v3. מה יקרה הפעם? בואו נפתור ונגלה. אז אני מזכירה לכם, זה הצירוף הליניארי, ממנו אנחנו מקבלים את מערכת המשוואות הליניארית האי הומוגנית שאנחנו רואים פה, שאותה אני ארצה לפתור. איך פותרים? כבר למדנו. בונים מטריצת מקדמים מורחבת ומדרגים. אז כמובן אני אראה לכם את התשובה הסופית של הדירוג, והנה מה יוצא לנו. 1, 0, מינוס 1 עם מינוס 3, 0, 1, 2 עם 1 ושתי שורות אפסים. שימו לב שקיבלתי בסוף שתי משוואות עם שלושה נעלמים, אין שורת סתירה, לכן יש לנו אינסוף פתרונות. הנה המשוואות המתאימות, והנה הפתרון הכללי של המערכת. אלפא 1 מינוס 3 ועוד אלפא 3, אלפא 2 1 מינוס פעמיים אלפא 3 ואלפא 3. 3 חופשי. רגע. זה הפתרון של המערכת, אבל זה לא מה שביקשו ממני. ביקשו ממני לכתוב צירוף לינארי. אני עדיין צריכה לענות על השאלה. בינתיים רק פתרתי את המערכת, אז בואו נענה על השאלה. אני צריכה לבחור פתרון פרטי שאני אוכל להציב כאן. אז נבחר איזה Alpha 3 שאנחנו רוצים. למשל, בחרתי להציב Alpha 3 שווה 0. תוכלו להציב מה שאתם רוצים. הרי יש לנו אינסוף דרכים לעשות את זה. אני בחרתי Alpha 3 שווה 0. אני אקבל שאלפא 1 הוא מינוס 3, אלפא 2 הוא 1 ואלפא 3 הוא 0. ולכן, עכשיו שיש לי אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3 ספציפיים, אני אוכל להציב ולקבל ש-W שווה למינוס 3 ו-1 ועוד 1 ו-2 ועוד 0 ו-3. והנה, אחת הדרכים לכתוב את W כצירוף לינארי של V1 ו-2 ו-3. והנה דוגמה מספר 3. שוב אנחנו עם R4, ושימו לב, אני עם אותה קבוצת וקטורים S, V1, V2, V3, בדיוק כמו שהיה לי בדוגמה הקודמת. את מי אנחנו רוצים לכתוב הפעם? את 1111. זוכרים שקודם לא הצלחנו? אולי הפעם נצליח. גם הפעם אני לא יכולה לנחש את התשובה, ולכן אני לוקחת את 1111 וכותבת. אלפא אחד כפול הראשון, ועוד אלפא שתיים כפול השני, ועוד אלפא שלוש כפול השלישי, ומחפשת לראות מי הם אלפא אחד, אלפא שתיים, אלפא שלוש, אם בכלל קיימים. מערכת המשוואות נראית בדיוק כמו קודם, רק שהפעם אני משווה לאחד אחד אחד. הנה מטריצת המקדמים המורחבת, אני שוב פעם מדרגת, ומה אני מקבלת? יש לי פה שורת סתירה. אין לנו פתרון. 0 אלפא 1 ועוד 0 אלפא 2 ועוד 0 אלפא 3 שווה ל-1, אין פתרון, או אם אתם זוכרים, RAB גדול מ-rA ולכן אין פתרון. מה זה אומר? זה אומר ש-W הוא לא צירוף לינארי של V1 v 2 ו-3. והנה דוגמה 4, יש לנו את V הפעם להיות מטריצות 2 על 2 ממשיות, יש לי את s להיות v1 v 2 v 3 קבוצה של שלוש מטריצות מתוך אינסוף המטריצות 2 על 2, בחרתי לי שלוש מטריצות ושמתי אותן בקבוצה s. את מי אנחנו רוצים לכתוב? את 4 מינוס 1 מינוס -1, 1 5 כצירוף ליניארי שלהם. מה עושים? בדיוק כמו קודם. אנחנו לא יכולים לנחש את הפתרון, לפעמים אפשר לנחש, כשלא יכולים לנחש בונים את המשוואות המתאימות. אז הנה, 4 מינוס 1, מינוס -1, 1, 5 שווה ל 1 כפול הראשון, ועוד α2 כפול השני, ועוד α3 כפול השלישי. הפעם אנחנו משווים את הרכיבים של המטריצה. הרכיב במקום האחד, שזה 4, יהיה שווה ל 1 ועוד α2 ועוד α3 וכן הלאה. זו מערכת המשוואות שמתקבלת. שוב בונים מטריצת מקדמים מורחבת, רק שימו לב שבמקרה יש לי פה את אותה משוואה פעמיים, ולכן אני ארשום אותה רק פעם אחת. ונקבל, אלפא 1 ועוד אלפא 3 שווה 5, אלפא 2 מינוס 1, 3 אלפא 3 שווה ל-2, הפעם לא צריך אפילו מטריצות בשביל לפתור, אפשר ישירות לקבל תשובה, אלפא 1 שווה 3, אלפא 2 שווה מינוס 1, ואלפא 3 שווה ל-2. ולכן W, כלומר, 4 מינוס 1 מינוס 1 5 שווה, 3 פעמים V1, מינוס V2, ועוד פעמיים V3. הפעם קיבלנו פתרון יחיד. יש לי רק דרך אחת ויחידה לכתוב את W כצירוף לינארי של V1 ו-2 ו-3. עכשיו אנחנו רוצים לכתוב את W אחר, שהוא 1, 2, 3, 4, כצירוף לינארי של אותם איברים בקבוצה S. מה אנחנו עושים? כמו קודם, המשוואות יישארו אותן משוואות. הקשר בין ה 1, Alpha 2, Alpha 3 יישאר אותו דבר. רק הפעם? במקום להשוות ל-4 מינוס 1 מינוס 1 5, אנחנו משווים ל-1, 2, 3, 4. אותן משוואות, כלומר אותה מטריצת מקדמים, אבל ה-B שלנו משתנה. הוא הופך להיות 1, 2, 3, 4, במקום 4 מינוס 1 מינוס 1 5. וכמובן אתם רואים ישירות שאין לנו פה פתרון. אה, אומרים לנו פה שאפשר היה לדעת מראש שלא נקבל פתרון. נכון. אתם יודעים למה? כי אם תסתכלו לרגע על המטריצות בקבוצה S, תוכלו לראות שהן כולן מטריצות סימטריות. אנחנו יודעים שמטריצות סימטריות, 2 על 2, הן תת מרחב וקטורי של כל המטריצות 2 על 2, ולכן הן סגורות לחיבור ולכפל בסקלר. כלומר, כשאנחנו נחבר ונכפול בסקלר מטריצות סימטריות, נקבל רק מטריצות סימטריות. מטריצות סימטריות או תתי מרחבים סגורים לצירופים לינאריים. ולכן אי אפשר לקבל כצירוף לינארי שלהם מטריצה שהיא לא סימטרית. אז ברגע שהבחנו שפה יש רק מטריצות סימטריות והמטריצות הסימטריות הן מרחב וקטורי, אין דרך לקבל מטריצה שהיא לא מטריצה סימטרית. בואו נסכם את מה שראינו עד עכשיו. כשנותנים לי קבוצה s במרחב וקטורי v נתון, חלק מהווקטורים ב-v יהיו צירוף לינארי של הווקטורים ב-s וחלק לא יהיו. אנחנו נתעניין באוסף כל הצירופים הלינאריים שכן אפשר לקבל עם הווקטורים ב-s. הקבוצה הזו מאוד מאוד תעניין אותנו, אבל עכשיו אני לא אגיד לכם למה. בשיעור הבא, אנחנו נעשה עוד קצת דוגמאות ואז נראה למה הצירופים הלינאריים האלה כל כך חשובים לנו. זהו בינתיים, תודה רבה לכם וניפגש בשיעור הבא לתרגול של הנושא הזה.